צריכים לדעת, רבותיי, שהרוח שלנו לא בחיל ולא בכוח, כי אם ברוחי אמר אדוני צבאות, זה משתמע גם מה שאמרנו עכשיו. הרוח של הקדוש ברוך הוא שנמצאת בקרבנו, היא המחיה אותנו. היא המחיה את האדם. והיא האדם לנפש חיה לרוח במללה, הרוח החיה שבאדם, הרוח חיה באופנים. זה המציאות שלנו. כמה שאנחנו נהיה יותר שמחים, יותר נבין את הלימוד, יותר נהיה, נוכל ללמוד, להתפלל בכוונה, יותר נוכל לא לכעוס על אחרים. למה אדם כועס? כי הוא לא שמח. שימו לב, כעס זה קיבוץ. שמחה זה התפשטות. תמיד דבר פתוח, שוחר. כעס זה התכווצות. כל המצב הזה הוא לא טוב לך, לא מבחינה נפשית, לא מבחינה גופנית, לא מבחינת כלום. לא לחץ דם, לא כלום. כל המחלות בר מינן זה מזה. אדם שמח זה אדם בריא. גם בנפש וגם בגוף. ולכן צריכים לדעת, רבותיי, איך אפשר להיות שמח בדור כזה? אמונה. כשיש אמונה וביטחון. יוסף הצדיק היה בכלא המצרי 12 שנה. אם אני שם בן אדם היום בכלא המצרי של אז 12 שנה, בגיל 18, אני מוציא אותו, אתם תהפכו את המספרים לצד השני. 18, תראה אותו 81. אתה תהיה בטוח שהוא בן 81. אין מצב שהוא יצא עם שערות לבן, שערה שחורה אחת. כולו לבן, כולו מקומט, ובדיכאון מת. יכול לקחת אותו ישר לשלוותה, לבית משוגעים. איך יוצא, יוסף יצא מהכלא? מבסוט, רגוע, מדבר עם המלך, בלעדיי, יפה תואר, זורקים עליו כל מיני תכשיטי זהב כדי לראות את פניו. מה יש לראות בו? יפה תואר ויפה מראה. איך יפה תואר נשארת? שום נים לא זז לו בפנים. ויריצו מן הבור ויגלח ויחלף סמנותיו ויעמוד לפני פרעה. למה היה צריך להריץ אותו מן הבור? למה צריך להריץ אותו? ביריצו? למה להריץ? ראיתם פעם מישהו שמוצאים אותו מהכלא צריך להריץ אותו? הוא רץ לבד, לא? אתה יודע איך הוא רץ? רק תפתח לו את הדלת, ויריצו אותו, ואם צריכים למשוך אותו, למה אתה מריץ אותו? שמעתי, באתי עם הרב גרוסמן, שיהיה בריא, השם ישמור אותו, אמר לי חידוש יפה, אהבתי לשמוע. מה הוא אמר? ויריצו מן הבור. מה זה ויריצו? הוא רצה להראות לקדוש ברוך הוא, אני לא מבין. גם פה היה לי טוב. אז צריכים למשוך אותו. אם אתה שמת אותי פה, הכל טוב, אני לא מבין מה, מה ההבדל שם או פה. אם אתה אומר שזה טוב, אז גם פה טוב, אז מריצים אותו, אתם מבינים? רגע, חבר'ה, שנייה, תנו לראות את הכלא, מה אתה? אני רצוע מנבוא. אמונה! פחד אימים זה, רבותיי, פחד אימים. זאת אומרת, זה לא משנה איפה אתה בגוף, איפה המוח שלך מונח. הבעל שם טוב הקדוש אומר, האדם לא נמצא איפה שהגוף שלו נמצא, איפה שהמחשבה שלו נמצאת. יוסף, מבחינתו בכלא, הוא נמצא במקום הכי טוב. הוא עם התורה, עם הקדוש ברוך הוא. מה לי יחה ומה לי יתה? הקדוש ברוך הוא נמצא בכל מקום.